שאנחנו רואים פה, מעבר למוצרי האלומיניום, המפעל שלנו עושה גם בתחום ייצור וייצור מוצרי ברזל. המוצרים המובילים היום בענף הברזל זה בעצם חלונות ודלתות מהפרופיל הבלגי. פה אנחנו רואים בעצם חלון בעיצוב מאוד בצורה בעיצוב ישן. בעצם כביס של פעם, משולב, מאחר ואנחנו עובדים גם באלומיניום, עם מערכת של רשת גלילה והפעלה ידנית. חלונות הברזל, היופי שלהם זה הייצור, פרופילים בקווים דקים ועדינים, ניתן להגיע למפרחים מאוד גדולים, כמו שאנחנו רואים פה בעצם עם דלת פתיחה, משולבת עם מערכת של פריצי חשמל מיגוניים, והדבר הכי יפה פה, שבעצם יש לנו גם רשתות חשמל. רשתות חשמל מתאימות למפתחים גדולים, ללא צורך במסילות, מתאים להתקנה על כל פתח. במערכת החלונות הבלגי, אחד הדברים היפים לשלב זה בעצם את נושא הוויטראז'ים. זכוכיות מעוצבות, והמוצר הוא מאוד יפה. תודה. תודה רבה, יניב. תודה רבה. נתראה בפעם הבאה.